ספר רעות בגדרה זכה השנה בפרס המזכירות הפדגוגית של הסתדרות המורים. הפרס ניתן בנושא הטמעת השעות הפרטניות של רפורמת אופק חדש. השעות הפרטניות נתנו אפשרות לכל תלמיד, אם הוא מתקשה באיזה מקצוע, לשבת מול המורה שלו וללמוד את המקצוע באופן פרטני, באופן אישי. החזירו את כל מה שאני קוראת מקצועות הנשמה שנעלמו ממערכת החינוך, בדרך הקדמית, דרך אופק חדש. זאת מהפכה פדגוגית. כל ילד ייקח תמונה ויגיד לי איך הוא מרגיש היום, ואז אנחנו... השעות הפרטניות בבית הספר רעות חולקו לתמיכה והשערה בנושאי לימוד ולמפגשים עם המחנכות ליצירת קשר אישי. בעזרת הבעות פנים אנחנו מגיעים להמון מקומות, ולפעמים קצת לוקח יותר זמן להתחיל את השיעור, אבל הם משתחררים, מספרים, משתפים, ואז אנחנו מתחילים את השיעור. היום הנושא שלנו יהיה משפט. ובנוסף, ואולי זה מה שמייחד את בית ספר רעות, הוקדשו שעות רבות להטמעת ערכי מנהיגות ושייכות לקהילה. בתפיסה שלנו, ילד שמעורב, ככל שהוא צעיר יותר ומתחיל להיות מעורב בחיי הקהילה, הוא יהיה מעורב ויקח אחריות על הקהילה כשהוא יהיה בוגר. רוצים לעבור בכיתות ולהסביר בכיתות על המצב של השירותים ושזה תלוי בנו, נכון? נכנסנו למפגש של ועדת טיפוח השירותים בבית הספר. הדיון כאן נסוב סביב השאלה איך לגרום לכלל התלמידים לשמור על הניקיון. אפשר לשאול אותם, כמו מה זה נראה לכם, כאילו מה המצב שאתם רואים? נגיד לעשות להם אולי חידון? הילדים יודעים שהם אחראים על הביצוע של הדברים כדי שהדברים יקרו. אם אנחנו מדברים על מועצת תלמידים, פרלמנט, הפסקה פעילה, ילדים מפעילים. מועצה ירוקה, הם מפעילים את הילדים, הם נכנסים, הם אחראים על המחזור. דאגנו גם לתת מענה למורים. השתלמויות בית ספריות שהיו, השתלמויות בנושא קידום לימודי בשעות הפרטניות, השתלמויות בנושא דיאלוג מורה תלמיד, שבעצם זה לב ליבם של השעות הפרטניות. רואה את עצמו בתמונות? המפגש לתה עם טלי הוא דוגמה יצירתית לאיך יכולה מחנכת להעביר שעה פרטנית עם התלמידים שלה כדי ליצור היכרות אישית יותר. תה עם טלי זה שטלי בוחרת קבוצה ואנחנו באים אליה ואנחנו מדברים על כל מיני דברים ואומרים איך טוב לנו בלימודים ואם לא טוב לנו אז אנחנו מספרים הכל לטלי. גם בנוסף לזה שותים תה וגם עוגיות שכחת. האם זה ברור שהצביע בשביל מבין? וכשהתלמידים, ההורים וצוות ההוראה מרוצים, יש לכך גם תוצאות בשטח. אני לפעמים חושבת איך הסתדרנו עוד לפני רפורמת אופק, והיום אני אומרת שזה עולם אחר, ממש עולם אחר. זו מתנה שקיבלנו ואנחנו מברכים עליה יום יום.